ביקורת לקוח סמוי, ציון 11 מ-10 לרואה חשבון אהוד מזרחי. את אהוד הכרתי בהמלצתו של איש יקר שלי, של רואה חשבון רונן אסימוב, שעקב נסיבות אישיות נאלץ להפסיק עבודתו איתי באופן שוטף, אבל הוא ייעץ לי בתור חבר. אז יש לי בעצם שתי משימות לאהוד. אהוד נכנס בדיוק לנעליים של רואה חשבון של עמותת Give for You בשמחה. הנתינה שלו לקהילה היא חלק מחייו, וכמו כן הוא יהיה רואה החשבון שלי של העסקים שלי המגוונים. הייתה לנו שיחה מאוד ארוכה בטלפון כאשר הוא חזר אליי בעקבות המלצתו של רואה חשבון רונן נסימוב. אז אהוד שמע בקשב רב, אמר לי שאני אדם מאוד מרתק ושניפגש. אז היום נפגשנו לארוחת בוקר בקפה לנדבר. הוא הגיע אליי לבקשתי בגלל שאין לי עדיין רישיון, בעזרת השם יהיה לי. שמע את כל קורות החיים שלי והחליט שהוא לוקח על עצמו את שתי המשימות. אז ברכות לרונן. כמובן שקיבלתי תקשור מאוד טוב עליו, ולפי ההתנהלות שלו והייעוד שלו ודרך המקצועית שלו, הוא מקבל אצלי בהחלט ביקורת לקוח סמוי, ציון 11 מ-10. בהצלחה לאהוד.